טוב, אנחנו רוצים להתעסק בהסתברות, והפעם בהוכחה שאומרת שאם יש לנו שתי משתנים מקריים בלתי תלויים שמתפלגים פואסונית עם הפרמטרים למדה x ולמדה y בהתאמה, אז המשתנה המקרי x, שהוא משתנה המקרי מותנה בזה ש-x ועוד y שווה n, הוא מתפלג בינומית עם הפרמטרים n ולמדה x חלקי למדה x ועוד למדה y. זה מה שאנחנו צריכים להראות. אנחנו צריכים להראות ש-x, המשתנה המקרי x, שהוא משתנה מקרי מותנה בתנאי ש-x ועוד y שווה n, הוא מתפלג בינומית. בואו נעשה את זה. וקודם כל, כל המספרים שמשתנה מקרי פואסון מקבל הם חיוביים, ולכן לכל i נרשום ש-p של x שווה i בהינתן x ועוד y שווה n, בהינתן x ועוד y שווה n, שווה לנו למה? זה בעצם התפלגות מותנית, ולכן נוכל לכתוב את זה בצורה של p x שווה i ו-x ועוד y שווה n, בהינתן p של x ועוד y שווה n. אוקיי. עכשיו אפשר לרשום את הדבר הזה בצורה עם x ועוד y שווה n ו-x שווה i, אז y שווה n מינוס i, נכון? אז פה יכול להיות כתוב x שווה i, ופה y שווה n מינוס i. יפה, בואו נמשיך. אז אוקיי, עכשיו x ו-y בלתי תלויים, ולכן אפשר את ה-p, את זה, להפריד ל-p x שווה i כפול p y שווה n מינוס i חלקי p x ועוד y שווה n. עכשיו בוא נפתח. נזכור שתסתכלו מה יש לנו פה, הסתברות של סכום של משתנים מקרים שמתפלגים פואסונית. הסכום של משתנים מקרים שמתפלגים פואסונית גם מתפלג פואסונית, והפרמטר שלו הוא סכום הפרמטרים. כלומר, הפרמטר של x ועוד y הוא למדה x ועוד למדה y, ו-x ועוד y מתפלגים פואסונית. אז בואו נפתח את זה. אז אם זה מתפלגות פואסונית, אז אפשר לכתוב פה e בחזקת מינוס למדה x כפול למדה בחזקת i, למדה x בחזקת i חלקי i עצרת, כפול e מינוס למדה y כפול למדה בחזקת n מינוס i חלקי n מינוס i עצרת. חלקי, מה זה x ועוד y שווה n? אז יוצא לנו e בחזקת מינוס למדה x ועוד למדה y כפול הלמדה שלנו בחזקת n חלקי n עצרת, נכון? יפה. קודם כל שימו לב שזה נופל עם זה וזה. מה נשאר לנו? נשאר לנו n עצרת, העליתי את ה-n עצרת למעלה, ופה i עצרת כפול n מינוס i עצרת, כפול למדה x בחזקת i חלקי למדה x ועוד למדה y, סליחה, כל זה בחזקת i, אני בכוונה הפרדתי אותם, כפול למדה y חלקי למדה x ועוד למדה y בחזקת n מינוס i. אבל מה שכתוב פה, בסדר, מה שכתוב לנו פה זה פשוט n בחר i כפול, וזה בדיוק ההתפלגות הבינומית עם הפרמטר למדה x חלקי למדה x ועוד למדה y, כן? זה ה-p שלנו, זה ה-p, ו-1 מינוס p זה 1 מינוס למדה x חלקי למדה x ועוד למדה y, שזה יוצא למדה x ועוד למדה y מינוס למדה x חלקי למדה x ועוד למדה y. פה זה נופל ונשאר לנו בדיוק מה שכתוב פה, ולכן זה אכן מתאים להתפלגות בינומית. כלומר, מה שהראינו פה זה שפונקציית ההסתברות של המשתנה המקרי x שמותנה ב-x ועוד y היא פונקציית הסתברות שמתאימה להתפלגות בינומית עם הפרמטרים שרצינו, למדה x ועוד, חלקי למדה x ועוד למדה y ו-n, ולכן זאת ההתפלגות של המשתנה המקרי המותנה x בהינתן x ועוד y שווה n עבור x ו-y, משתנים מקרים שמתפלגים פואסונית עם למדה x ולמדה y בהתאמה. תודה רבה לכם, יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. כדי גם לדבר